ולעוד משהו מקסים, 45 שנה ליד שרה, והפעם עם היכרות לסניף התל אביבי של הארגון המבורך הזה. מה שאנחנו עושים, אני אומר ככה, היה לך קודם 80% יכולת וירדת ל-30, בואו נרים אותך ל-50, 60, 65, כמה שאפשר. אנשים לא מודעים שיש דברים שבקלות אתה יכול לשפר להם בצורה כזו או אחרת, והחיים שלו נראים אחרת יותר טוב. ולכן זה באמת שאתה יודע שאתה מקבל אחר כך בן אדם, שמע, הצלת אותי, עזרת לי, וזה לא רק לא. אנשים קורא לבני זוג שלהם, למשפחה שלהם, שפתאום האמא, פתאום, אתה יודע שזה קורה, זה קורה בבת אחת, כל המערכות קורסות. אתה לא יודע מה לעשות עם עצמך, אתה לא יודע מה מימו. אנחנו משתדלים להיכנס ולעזור. צריך לדעת להתמודד עם האוכלוסייה שמגיעה, כי מגיעה אלינו אוכלוסייה בצרה. והצרה יכולה להיות לגיל הביניים שהם גם מטפלים בילדים שלהם וגם מטפלים בהורים שלהם וגם אין פה חנייה. ואז הם מגיעים אלינו ככה כבר, העצבים כבר נגמרו בדרך ואין להם הרבה סבלנות לחכות ולפעמים יש תור כמו שראיתם היום. ואנשים כועסים שהם צריכים לחכות ועוד רגע יגרגו להם את האוטו וצריך לדעת איך להתמודד עם זה, פשוט להרגיע, לתת את מה שצריך ושהם יצאו עם חיוך על השפתיים. ראיתי אותך עכשיו מסיימת שיחה של 10 דקות בטלפון. לפחות, כן. בוא נגיד שבמוקדים טלפונים כאלה או אחרים, השיחה לא נמשכת יותר מדקה, ואת ב10 דקות מדברת פה בסבלנות, בנועם, מנסה להבין מה בן אדם רוצה. חייבים, כי אני יודעת בדיוק שאדם בצד השני הוא בלחץ, יש לו בעיה, יש לו חולה בבית, יש כל מיני עניינים. אז הדבר ראשון, אני חושב שכל מי שנמצא פה, יש לו סבלנות. נותן את הזמן, וגם כשבן אדם מגיע, אז לא מסתכלים רק על המחשב, מסתכלים עליו לתוך בעיניים, נותנים לו איזה חיוך קטן, כדי לעזור, כן. יש לכם אינטראקציה קצת עם פציינטים? זאת אומרת, יש מפגשים פנים מול פנים? יש walk-ins, מה שנקרא, אנשים שבאים עם זה, והגלגל התקלקל, או זה לא בסדר, תבוא לסדר לי. טיפול שוטף, מה שנקרא, שמישהו מגיע עם אביזר שהוא הזכיר אותו, או לקח אותו בהשאלה, ויש בו תקלות, אז אנחנו יוצאים החוצה ומטפלים, נותנים לו שירות מקומי מיידי. יש אנשים שבאים לפה, הם צריכים את המכשירים, אבל הם בעיקר רוצים שישמעו אותם. ואם מישהי מתחילה לספר או מישהו משהו שקורה, אני שומעת. אז אנחנו ככה קצת פסיכולוגים, קצת מייעצים, וזהו. הבן שלי שבר את הקרסול, והיינו זקוקים לקביים וכל שאר האביזרים. ולאחר מכן, כשהחזרתי, אמרתי, הנה, אני מתנדב ונה. זה קרה לי לאחותנת שלי, שבבת אחת ירדה, וכל הציוד הזה עוזר להחזיק אותם על הרגע האחרון. גם אנחנו נעזרים גם במשפחה. כרגע הנכדה שלי עברה ניתוח די מסובך ברגל. הבאתי את הכל מפה. אין מה להגיד, אני רואה, ראיתי כמה שזה עזר לנכדה שלי, אני יכולה להבין מה זה עוזר לאנשים שלא צריכים ללכת ישר לבית חולים ולסיעודי ולכל זה. יכולים לקבל הכל בבית. אין כמו הבית, אין מה לעשות. אני חייבת להגיד אבל שיש לנו מתנדבים מדהימים, ואני לא יודעת אם יצא לכם לפגוש, אבל זה מגיל 50 וקצת עד 90 וקצת. כל אחד נותן את מה שהוא יכול לתת, והצוות עובד ממש בסימביוזה אחד עם השני בצורה ממש מכובדת. מה הסיפוק הכי גדול מבחינתך פה בעבודה הזאת? אתה יודע מה, אני אפילו כמו סקנה ששברת את הכביש, אמרתי, אני אומר, או, עשיתי זה ליום, עשיתי את היום. והוא אומר לי, שמע, אתה הצלת אותי, מה יכול להיות יותר טוב מזה?